שלום יסמין. שלום. איך זה לשוב לשחק בעונה חדשה? מדהים, זה נהדר, זו הרגשה נהדרת, אנחנו מאוד מתרגשים. מה יש בעונה הזאת שלא היה בעונה הקודמת? יש חבר'ה חדשים ומלא התפתחויות מסעירות וקצת בלגנים והרבה אהבה חדשה. אילנה ורוני ימשיכו להיות ביחד? ימשיכו, אולי יהיו בעיות, אבל יהיה בסדר, אל תדאג. ונזכה לשמוע אותך שמה? לא, לצערי לא.